פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת וישב שנת תשע"ו היא הפרשה שעוסקת במכירתו של יוסף למצרים. פרשת וישב היא גם השבת שתמיד חלה לפני ימי החנוכה. הזכרנו כבר לא אחת את דברי הטור ואחריו בקודש את דברי השלה, שכאשר חל אירוע במהלך השבוע, דהיינו יש חג במהלך השבוע, יש לו קשר בשבת שלפניו. הטור מביא לכך סימנים לגבי מועדים מדאורייתא, כמו לפני פסח, כמו לפני שבועות, אבל על מועדים מדרבנן, על זה הטור לא מדבר. אף שהמועדים מדרבנן, שזה חנוכה ופורים, כותב השפת אמת, הם יונקים מהמועדים מדאורייתא. חנוכה 8 ימים יונק מימי חג הסוכות, ושבועות, שהוא יום אחד, פורים יונק ממנו. והדבר מובן גם, שבועות זה קבלת התורה, וגם חג הימי הפורים, גם הוא קבלת התורה, כמו שנאמר, קימו וקיבלו היהודים. אבל ישנם שני מועדים מדרבנן, וזה חנוכה ופורים, שהם חלים בשבתות מסוימות, וכמובן שאנחנו רוצים למצוא את הקשר בין הפרשה לבין החג עצמו, לבין המועד. והיות ובעזרת השם ביום ראשון בערב נזכה כולנו בעזרת השם להדליק את הנר הראשון של חנוכה, ופרשת וישב היא המקדימה לחנוכה, אז היינו רוצים למצוא את ההקשר שישנו בין פרשת וישב לבין חנוכה. אז נתחיל בראש ובראשונה ברעיון נפלא שאומר החתם סופר, ששני החלומות שחלם יוסף ואמר אותו לאחים, האחד הוא חלום האלומות והשני הוא חלום השמש והירח ואחד עשר כוכבים, שני החלומות האלה רומזים לחנוכה ופורים. חלום האלומות, אומר החתם סופר, רומז לפורים. איפה פורים נמצא בחלום האלומות? אומר החתם סופר, הרי ידועים דברי חז"ל, שבשעה שהגיע מרדכי לקחת, בשעה שהגיע המן לקחת את מרדכי על הסוס, הוא נכנס לבית המדרש וראה שמרדכי מלמד את התלמידים הלכות קמיצה. ובשעה ששאל המן את התלמידים, מה פתאום הוא מלמד אתכם הלכות קמיצה? אמרו לו, היום ט"ז בחודש ניסן, בזמן שבית המקדש היה קיים, היו היום מקריבים את העומר. ולכן הוא מלמד אותנו את הלכות קמיצה, משום שכל העוסק בתורת עולה כאילו הקריב עולה, וכל העוסק בתורת שלמים כאילו הקריב שלמים, כל העוסק בעיני העומר כאילו הקריב עומר. אז לכן מרדכי מלמד אותנו את ענייני הקמיצה. נו, המן שומע קמיצה ומרדכי מדגים בדיוק איך עושים את הקמיצה. שואל המן את התלמידים, מה היו מביאים לקדוש ברוך הוא? היו קומצים ומה מביאים לו? אמרו לו, חשב המן, אולי מביאים חופן יהלומים? אמרו לו, מה פתאום מביאים חופן שעורים, אפילו לא חיטים. אמר המן, בא קומץ שלכם של השעורים והכניע 10,000 כיכר כסף שלי. אומר החתם סופר, אם ככה מה שנאמר בחלום האלומות שיוסף חולם רומז לפורים. החלום השני, והנה השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי, זה רומז לענייני החנוכה. איפה חנוכה? יש לנו שמש וירח וכוכבים.
אומר החתם סופר, כולנו מכירים את דברי הרמב"ן שמופיעים בפרשת ויחי. אומר הרמב"ן שלא נשאר זכר ממלכות בית חשמונאי. מלכות בין החשמונאי נכחדה כולה, לא נשאר מן הזכר, והסיבה, אומר הרמב"ן, אף על פי שהם היו קדושי עליון, וכל נס ההצלה של החשמונאים על היוונים היה בזכות אותם מתתיהו כהן גדול ובניו, אבל לא נשאר מהם שום דבר. למה? אומר הרמב"ן, משום שאחרי הניצחון על היוונים הם תפסו את השלטון ותפסו את המלכות, בזמן שהמלכות לא שייכת להם. המלכות שייכת לשבט יהודה, שנאמר לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו, ויות והם לקחו את השלטון לידיהם, זאת הסיבה שלא נשאר מהם זכר. אומר החתם סופר, וזה רמוז בעניין של השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי, רומז לשלטון של החשמונאים, שכולם השתחוו להם בגלל שהם שלטו שלטון בכיפה. אומר החתם סופר, אם ככה יש לנו רמז גם לשני החלומות האלה, רומזים לחנוכה ולפורים. אנחנו רוצים ללכת על עוד רעיון אחד ידוע ומפורסם, וייתכן שכבר אמרנו אותו אפילו פעם. ידוע בגמרא במסכת שבת, ישנם שתי ממרות, אחת סמוכה לשנייה, אחת עוסקת בענייני החנוכה והשנייה עוסקת בעניינים שקשורים ליוסף הצדיק. זאת שעוסקת בחנוכה, אומרת הגמרא, אמר רב כהנא, דרש רב נתן בר מניומי משמי רבי תנחום, נר חנוכה שהניחה למעלה מ-20 אמה פסולה כסוכה וכמבוי. אמר רב כהנא, דרש רב נתן בר מניומי משמד רבי תנחום, מי דכתיב והבו ריק אין בו מים, ממשמע שנאמר והבו ריק איני יודע שאין בו מים, אלא מה תלמוד לומר אין בו מים? מים אין בו, אבל נחשים ועקרבים יש בו. מה הסמיכות של שני הממרות? אמנם זה אותו בעל ממרה, אבל מה המשמעות של שני הממרות הסמוכות אחת לחברתה? אומרים המפרשים, זה בא להסביר לך. הרי התורה מצד אחד כותבת שראובן אמר להשליך אותו אל הבור, מה הייתה המטרה שלו? כדי להחזיר אותו חזרה אל אביו. כך כתוב שזאת הייתה המטרה שלו. המטרה הייתה להשיב אותו לאבא שלו. איך יכול להיות שמשליכים אותו לבור שיש בו נחשים ועקרבים, ואתה אומר שהמטרה היא להשיב אותו לאבא שלו? זה לא מסתדר. אלא אומרים רבותינו דבר פשוט מאוד. כתוב שלא מדליקים נר למעלה מ-20 אמה. למה לא מדליקים נר למעלה מ-20 אמה? אומרת הגמרא, כי לא שאלת בעינה, העין לא שולטת שם למעלה. אם העין לא שולטת למעלה 20 אמה, על אחת כמה וכמה שהעין לא שולטת למטה 20 אמה. אם למעלה שהשטח פתוח אתה לא שולט את העין, למטה שיש לך קירות ודפנות לבור אתה בטח לא שולט. מי אמר לך שהבור הוא היה בעומק של 20 אמה? התשובה פשוטה מאוד. תוספות אומר במסכת מעילה על בסיס דברי גמרא, אומר תוספות שכל השלכה, אין השלכה פחותה מ-20 אמה. השלכה פירוש הדבר 20 אמה. ואם כתוב בפסוק וישליחו אותו אל הבור, סימן שהבור, מה היה העומק שלו? העומק שלו היה 20 אמה. אז אם 20 אמה בגובה לא שולטת העין, אז ודאי שלא שולטת בעומק העין. ולכן הסמיכו את שני הממרות האלה להסביר לך. והבורק אין בו מים, אבל נחשים ועקרבים יש בו. איך האחים לוקחים את יוסף ומשליחים אותו לבור של נחשים ועקרבים? הרי הידיעה שאם זורקים אותו לבור של נחשים ועקרבים, אז יאכלו אותו הנחשים. אז מה פתאום זרקו אותו לתוך הבור? אומרים חז"ל, זרקו אותו לתוך הבור, אבל הם לא ראו שיש נחשים. למה לא ראו? אם למעלה העין לא שולטת 20 אמה, ודאי שהעין לא שולטת למטה 20 אמה. לכן הסמיכו ממרה אחת לחברתה, הסמיכו אחת סמוכה לחברתה, כדי לחבר בין שני הדברים האלה, כי האחד מסביר את השני. ישנו עוד ביור נפלא של רבי יוסף אנטבי, אבל אני רוצה להגיע לעיקרם של דברים, לכן אשאיר את הביור הזה למועד אחר. מצאתי מציאה נפלאה שאני רוצה בעזרת השם לעמוד עליה היום בשיעור. המציאה הזאת כתובה בספר מגלה עמוקות בפרשת שבוע הבא, פרשת מקץ.
אמנם אנחנו נמצאים בפרשת וישב, זה לפני מקץ, אבל אפשר לחבר את הדברים גם לפרשת השבוע, ואני רוצה בעזרת השם להשתמש בדברים הנפלאים הללו כדי להסביר יסוד נפלא בעבודת ימי החנוכה הבאים עלינו לטובה, ויש כאן יסוד גדול ועצום בענייני החנוכה. בספר מגלה עמוקות, אולי אני אקדים הקדמה לדבר שדיברנו עליו לפני כמה שבועות. בחלום הסולם של יעקב אבינו, הראה הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו את ארבעת הגלויות, כפי שמופיע בפרקי דרבי אליעזר בפרק למדהי. הראה לו שר של בבל עולה 70 אבקים בסולם ויורד. הראה לו את השר של בבל עולה 70 שליבות בסולם ויורד. הראה לו שר של מדי עולה 52 שליבות בסולם ויורד. הראה לו שר של יוון עולה 180 אבקים בסולם ויורד. הראה לו שר של אדום עולה ואינו יורד. שאל אותו יעקב, ריבונו של עולם, זהו, אדום לא יורד? אמר לו, יורד, אבל אותו אני מוריד, שנאמר, משם אורידך נאום השם. אני אוריד אותו, זה אין לו זמן. כבר 1950 שנה כמעט, עדיין לא ירד אדום, עדיין עולה בסולם. הקדוש ברוך הוא יקבע את הזמן, כולנו תקווה שזה הולך להיות אוטוטוט, בקרוב ממש, כך זה נראה לפחות בסייעתא דשמיא, שזה הולך להיות בקרוב, רק צריכים להפיל עוד איזה מטוס רוסי אחד, בשביל להדליק פה את האזור. אבל בעזרת השם זה הולך להיות אוטוטוט בקרוב, בסייעתא דשמיא. בכל אופן, הראה לו שזה עולה ועורה, והקדוש ברוך הוא כשהוא יחליט, יגיע הזמן, הוא יוריד אותו בעזרת השם. גלות יוון היא 180 שנה, מתוכם 50 שנה וקצת יותר, כמו שכותב הרמב״ם, הם השביתו את העבודה בבית המקדש וגזרו גזרות נוראות על עם ישראל. אבל שלטון יוון, מלכות יוון, שלטה בארץ ישראל 180 שנה. כותב המגלה עמוקות, 180 שנה של שלטון יוון זה כנגד שנותיו של יצחק אבינו. יצחק אבינו חי 180 שנה. כך קראנו בשבת שעברה, פרשת וישלח, שיצחק אבינו נפטר בגיל 180 שנה וקברו אותו יעקב ועשיו בניו. יוון 180 שנה שלטון כנגד חייו של יצחק אבינו. יצחק אבינו 180 שנה, יוון שלטה 180 שנה. עד כאן היסוד הראשון שלו. היסוד השני שלו, כותב לנו הספר מגלה עמוקות בפרשת מקץ, יסוד נפלא ועצום. ביום שנפטר יצחק אבינו, ראש השנה היה. היום שבו נפטר יצחק אבינו היה ראש השנה. זה תלוי במחלוקת גמרא במסכת ראש השנה, מתי נולדו ונפטרו האבות. האם נולדו ונפטרו בניסן או נולדו ונפטרו בתשרי. שתי דעות בגמרא. אומר המגלה עמוקות, נפטר יצחק אבינו בראש השנה ונקבר בראש השנה. הוא נקבר במערת המכפלה בראש השנה. בראש השנה, באותו יום שבו נקבר יצחק אבינו, באותו יום, לא פה מנגן, באותו יום שנקבר יצחק אבינו במערת המכפלה, באותו היום יצא יוסף מבית האסורים להיות מלך. בלשונו של המגלה העמוקות, בשעה שיצחק נכנס לבור ויריצוהו מן הבור, את יוסף. באותו יום שיצחק נכנס לבור, הכוונה לקבר, באותו יום הריצו את יוסף מן הבור. ובור בגימטריה 208 ויצחק בגימטריה 208. אומר המגלה עמוקות, ביום שבו יצחק נכנס לקבר, באותו יום יצא יוסף מן הבור. כל אחד שואל, מה המשמעות של הדבר? מה, זה סיים, זה התחיל, מה הולך כאן? אומר המגלה עמוקות, יצחק צריך לחלק את השם שלו לשתיים. קץ, חי.
כשהגיע הקץ על יצחק, התחיל לחיות יוסף. ברגע שיצחק נגמר והגיע קיצו בגיל 180 שנה, אז התחיל יוסף לחיות, ויריצוהו מן הבור, והגיע להיות 80 שנה מלך. כל אחד שואל את עצמו, מה נקודת החיבור? שיצחק נפטר, יוסף התחיל. מה החיבור ביניהם? אומר המגלה המוכות, ובעזרת השם, בשבוע הבא נקרא פרשת מקץ, ושם נאמר בתורה, ויהי מקץ שנתיים ימים, אומר המגלה המוכות, סופי תיבות של ארבע המילים הראשונות, ויהי זה יוד, מקץ זה צדי, יש לך מאה, שנתיים מם, ימים מם, בסך הכל 180. זאת אומרת, ויהי מקץ שנתיים ימים, ומה פרעה חולם, ואז ויצאו מן הבור, ויהי מקץ שנתיים ימים, גם נגמר ימיו של יצחק אבינו, כי יצחק אבינו הגיע לגיל 180. אז ויהי מקץ שנתיים ימים, הגיע יצחק אבינו לגיל 180 שנה. ה-180 שנה שלו נגמרו, ויריצו מן הבור. אז יצא יוסף מתוך הבור. אלה הדברים שכותב המגלה המוכות. הוא ממשיך הלאה ואומר, והנה, מלך יוון בגימטריה 156, יוסף בגימטריה 156. אנטיוכוס 156, יוסף בגימטריה 156. טוב, רבותיי, התחלנו פה להיכנס לתוך הנושא של יוסף, אנטיוכוס, מלך יוון, אני חוזר, מלך יוון גימטריה יוסף, אנטיוכוס עם וו אחת, 156, גימטריה יוסף. אם ככה, יש לנו כאן שני שלבים, מה? לא, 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 לא הבנתי. אמרת שיצחק נפטר. כן. הריצו את יוסף מהבור, הוא כן? לא מסתדר בשנים. למה לא מסתדר על הדקה, לא, על השנייה אפילו. כן. למה לא? כי הרי יעקב מת בגיל 147. יעקב, מה נוגע עכשיו יעקב? דבר על יצחק. 37... אנחנו מדברים על יצחק, כן. לא על יעקב. אבל זה 33 פחות מיצחק. 33 פחות מיצחק, נו. זה כבר, ויוסף לפני זה כבר הריצו אותו מהבור. אני מדבר מהבור, לא שהריץ אותו מהבור שהכי מכרו אותו, הריץ אותו להיות מלך. מלך, זה לא... מסתדר על הדקה, למה, מה הבעיה? 33 שנה זה מהמוות של יעקב. למה מהמוות של יעקב? איך הגעת למוות של יעקב? הוא נפטר בגיל 147. כן, אבל מה המוות של יעקב קשור להם? מדברים על יצחק. כן, יצחק נפטר. כן. יצחק ויוסף איך יצא נרוד, יש 30. נו, מה הבעיה? חשבון מצוין. תעשה חשבון, בוא נעשה ביחד חשבון. לא שלמדתי כלכלה, אבל בוא, חשבון פשוט. יצחק אבינו, מתי נולדו לו הילדים? 60. 60, 60, 60, מאוד קל, עגול. 60, מה, מסתדר לך כבר? זה יופי, גמרנו את החשבון. טוב, אם ככה רבותיי, בסייעתא דשמיא, אז בוא נתחיל הלאה. חשבון מסתדר, אני לקחתי את זה. הייתה לי בעיה עם איזה חצי שנה, אבל הכנסתי את זה. טוב, רבותיי. זה בסדר. אם ככה יוצא שהביאור הזה כאן צריך לדעת איך מתחבר לנו לכאן יוסף, איך מתחבר עניין של יצחק, מה יצחק קשור 180 שנה כנגד יוון, מה נכנס ברגע שיצחק איננו יוסף מתחבר, מה יוסף קשור למלך יוון, מה יוסף קשור לאנטיוכוס, כל זה דברים שצריכים ביאור. הוא כמובן זורק את זה כך, אומר שהדברים פשוטים, אנחנו בעזרת השם ניכנס להם, נסביר, ובעזרת השם לקראת סוף השיעור, נבאר ונסגור את הקצוות ביחד עם יוסף וביחד עם יצחק, שלב אחרי, אחד אחרי השני, עד שנגיע לביאור העניין. ידוע לכולם מה שכתוב בטור בסימן תפרשיים, בשם המהר"ם מרוטנבורג, שסעודות ימי החנוכה הם רשות ולא חובה. למה רשות? בגלל שהימים האלה הם ימי הלל והודאה, ולא ימי משתה ושמחה. ומהלל והודאה. מה שאוכלים סופגניות זה נראה מנהג מדאורייתא. זה אפילו לא מדרבנן. כל המנהג לאכול סופגניות, כי אתה אוכל אחת וזה בוער שמונה ימים.
זה המיוחד שיש בסופגניה. אבל לא שיש בזה איזשהו מנהג לאכול דווקא סופגניה. מי שבכל אופן רוצה לעשות סעודות, ורוצה בכל אופן לכנס את המשפחה שלו, אז המטרה היא, אם אתה כבר כן עושה את זה, צריך לדבר דברי תורה. לעשות סיום מסכת, אחד מבני המשפחה, אומרים לו קודם, לעשות סיום מסכת, ועל ידי זה, זה הופך להיות סעודת מצווה. שואל הלבוש, ולמה באמת לא קבעו את זה לימי משתה ושמחה? למה קבעו את זה רק לימי הלל והודעה? אומר הלבוש, יש הבדל בין חנוכה לבין פורים. בפורים הייתה גזרה על הגוף, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. גוף מבין אוכל. אתה רוצה לפצות את הגוף, הגוף מבין אוכל, תן לו לאכול, אכילה טובה, שתייה טובה, יין, שינה, זה הגוף מבין. בחנוכה לא הייתה גזרה על הגוף. בחנוכה הייתה גזרה על הנשמה. לא ללמוד תורה, לא לשמור ברית מילה, שבת, חודש, טהרה, אלה דברים שקשורים לנשמה, לא לגוף. נשמה לא צריכה אוכל, נשמה לא צריכה סופגניות. נשמה צריכה הלל, זה מה שהיא צריכה. נשמה צריכה ללמוד דברי תורה, ללמוד ספרים, לתרץ את הקושייה של אבס יוסף ב-1500 תירוצים במהלך ימי החנוכה. זה הנשמה צריכה, זה התענוג שלה. אומר הלבוש, לכן לא קבעו את זה לימי משתה ושמחה, אלא לימי הלל והודעה. אלה הימים הללו הם ימי הלל והודעה. כך אומר הלבוש, המשנה ברורה מביא אותו, והדברים ידועים לכולם. מה? איך קוראים לזה? חלווה? שבוע הבא אתה צריך להביא לכולם פה חלווה. שבוע הבא אתה צריך להביא לנו. הרב, תביא פה לכולם. 200 חתיכות תביא שבוע הבא. תביא נראה, אנחנו פה כולם לא מכירים את זה. ברוך התורה לינוי, אלוהינו מלך העולם, שהכל יום מדבורי. כמה זמן זה בוער? טוב, בספר משנת רבי אהרון, לרבי אהרון קוטלר, הוא שואל שאלה עצומה, ועוד שואלים את אותה שאלה, אבל אני מצטט הפעם, אני מצטט אותו. מה הנס של חנוכה? מצאו פח אחד בחותמו של כהן גדול, שהיה מספיק ליום אחד ובער 8 ימים. הוא אומר, זה נס קטן לעומת הניסים שהיו בבית המקדש. קטן. המשנה במסכת אבות בפרקי מונה, 10 ניסים נעשו לאבותינו בית המקדש. אומרים חז"ל, לא השפילה אישה מריח בשר הקודש, ולא הסריח בשר הקודש מעולם, ולא נראה זבוב בבית המטבחיים, ולא הראה קרי כהן גדול ביום הכיפורים, ולא קיבו גשמים אש אל עצי המערכה. תפתחו גמרא ביום הדף למתת, תפתחו גמרא ביום הדף חף א', אומרת הגמרא, ניסים על גבי ניסים, מה היה בזמן ששימון הצדיק? חסרים ניסים שהיו בבית המקדש? אז פח אחד הספיק ל8 ימים. זה נס, אבל בית המקדש היו ניסים תמידים כסדרם, כל הזמן ניסים. בוא ניקח נס שמעיד עליו רבי חנינא סגן הכהנים במדרש תנחום הפרשת תצווה. אמר רבי חנינא בן קן הכהנים, אני הייתי משמש בבית המקדש ומעשה ניסים היה במנורה, משהיו מדליקים אותה מראש השנה לא הייתה מתקבע עד שנה אחרת. שנה שלמה דלק הנר במערבי, לא התקבע. שנה, לא 8 ימים. שנה שלמה. נו, עכשיו תאר לעצמך שהיו אומרים הלל שנה שלמה על הנר הזה. שמן, מה חשבת, גריז? בטח שמן. שמן זית זר, בטח. נו, השנה שלמה דלק הנר המערבי. נו, איפה שמן? איפה הדלקת המנורה? איפה צריכים להכין את המנורה להדלקה? איפה כל זה? נו, מסע ומתן של רבי חיים מבריסק עם האם רמס מיגור, צריכים להדיק את המנורה, להיטיב את המנורה, לא נכנס לסוגיות ההלכתיות. אומר רב חנינא סגן הכהנים, אני הייתי שם, הדליקו נר מערבי, דלק שנה שלמה בלי הפסקה. לא נספח שמן, לא בחותמו של כהן גדול. נו, תאר לעצמך, על נס אחד של פח שמן יש חופש 8 ימים בבתי ספר. אז אם היו עושים על הנס הזה של רב חנינא סגן הכהנים, כל השנה לא היו לומדים. היה נס? נו, אז למה לא חוגגים את זה?
שואל רב אהרן קוטר, אני לא מבין, בית המקדש זה מקום שהתנהלו, הכל התנהל על אורח ניסים. ראית פעם בית מקדש שוחטים כל כך הרבה בהמות, זבוב אחד לא מסתובב שמה? זבוב אחד לא נראה בבית המטבחיים, ואין שמה לא מנורה כחולה ולא רשתות על החלונות. אין שום דבר, ואין אישור של משרד הבריאות. הם לא נכנסים לשם. נו, אז מה, חסר ניסים בבית המקדש? מה אתה מתפלא? מצאו פח שמן וחותמו של כהן גדול, על זה אתה עושה חג? חסר דברים שהיה ניסים בבית המקדש? שאלה נפלאה. רבותיי, כדי להסביר מה זה חנוכה, בואו נלמד קטע מתוך הספר יריעות שלמה. הספר הוא מתוך ספר שכתב אותו רב שלמה קלוגר, מובא בסידור בית יעקב, למי שיש בבית סידור בית יעקב של רבי יעקב עמדין, יש סידור, נקרא סידור בית יעקב, וזה 900 עמודים, לא משהו גדול, גומרים את זה בשבועיים. ספר מאוד יפה על ביורי תפילה, ושם בביור על הניסים הוא מביא מאמר נפלא של רב שלמה קלוגר שמתפרס על פני 3 עמודים בספר, לבאר מה זה חנוכה. רעיון כביר להסביר יסוד בענייני החנוכה, באמת פשט נפלא. הוא פותח ב3 שאלות. נציג את השאלות שלו ואחרי זה נוכל להסביר את היסוד שלו. שאלה מספר 1 הוא שואל, הוא לא מבין. הגמרא בחולין קוף למתת שואלת, המן מן התורה מניין? אסתר מן התורה מניין? מרדכי מן התורה מניין? המן מן התורה מניין שנאמר המן העץ. אסתר מן התורה מניין שנאמר ואנוכי אסתר אסתיר. מרדכי מן התורה מניין שנאמר מורדור, ומתרגמין אנמר הדחיה. שואל רב שלמה קלוגר, תימה, למה הגמרא לא ממשיכה? אנטיוכוס מן התורה מניין? מתתיהו מן התורה מניין? יהודית מן התורה מניין? לא היה מתאים שהגמרא תמשיך, גמרת פורים, תעבור לנס הבא. למה את זה הגמרא לא מחפשת? למה הגמרא לא מחפשת איפה אנטיוכוס בתורה, איפה מתתיהו בתורה, איפה יהודית בתורה? הגמרא לא שואלת. שאלה נוספת, הוא עושה הגבלה בין על הניסים של חנוכה ופורים, והוא שואל 2 שאלות. למה בפורים לא כתוב ואתה ברחמך הרבים עמדת להם בעת צרתם, ולמה בפורים לא כתוב ולעמך ישראל עשית תשועה גדולה כהיום הזה? כמו שאתה אומר את זה בחנוכה, היית צריך להגיד את זה גם בפורים. למה אתה אומר את זה רק בפורים ולא אומר רק בחנוכה ולא בפורים? 2 שאלות נוספות ששואל רבי שלמה קלוגר. הוא אומר תשובה, ואני רוצה בעזרת השם להרחיב בתשובה שלו, כי הוא כותב עיין שם ודוק. אז אני רוצה, עיינתי, ואני רוצה לדקדק למה הוא מתכוון. ישנו קטע ברש"י, בפרשת בשלח, שכולנו מכירים אותו. רש"י כותב על הפסוק, וישב הים לפנות בוקר לאיתנו. אומר רש"י במקום, אל תקרי לאיתנו, אלא לתנאו. תנאי התנא הקדוש ברוך הוא עם 6 ימי בראשית, שבשעה שעם ישראל יגיעו לים סוף, הים יבקע בפניהם. טוב, הים נבקע בפניהם, ואחרי שהוא נבקע, חזר בחזרה. אומרים חז"ל, תנאי התנא הקדוש ברוך הוא ב6 ימי בראשית עם הים שיבקע בפני בני ישראל. רבותיי, אם נתבונן, כתוב בחז"ל שבשעה שעם ישראל הגיעו לים סוף, הים לא רצה להיבקע. היום לא רצה. כתוב שמשה רבינו בא ודיבר איתו עד שגייס את הקדוש ברוך הוא לעזרתו, מדרש אחד. מדרש שני כתוב, אתה יודע למה הים נפקע? הים ראה וינוס, הירדן יסוב לאחור, מפני מה נס? מפני ארונו של נס, שנאמר וינס ויצא החוצה. אז הים נפקע בגלל ארונו של נס. תירוץ נוסף אומרים חז"ל, ויבקע עצי עולה. ויבקע עצי עולה, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה בקעת עצי עולה, חייך שבזכותך ייבקעו המים, שנאמר ויבקעו המים.
אני לא מבין. אז הים נפקע בזכות מי? בזכות אברהם, ויבקעו המים, בזכות יוסף שנס, או בזכות וישב הים לאיתנו לתנאו הראשון? התכלית, בזכות מה? או עצים, או יוסף, או תנאי בשש ימי בראשית. אם תנאי בשש ימי בראשית, בשביל מה אתה צריך את הים רעב הינוס? בשביל מה אתה צריך את זה? טוב, בכל אופן, זה מה שכתוב כאן, הקדוש ברוך הוא ייתן תנאי בששת ימי בראשית. אומרת המדרש, בראשית רבה, פרשה ה' עוד ח', אמר רב ירמיה בן אלעזר, לא עם הים בלבד אתנה הקדוש ברוך הוא, אלא עם כל מה שנברא בששת ימי בראשית, התנה הקדוש ברוך הוא תנאים. הקדוש ברוך הוא ברא את השמש והירח ביום הרביעי. לפני שהוא ברא את השמש, אמר, שמש, תשמעי, אני עכשיו שם אותך ברקיע למאורות. המסלול שלך הוא כזה, את זורחת במזרח, שוקעת במערב. זה המסלול, 24 שעות ביממה, 365 ימים בשנה, עד בעזרת השם ביד גול צדק, זה המסלול. את לא משנה, פעם את לא עולה במערב ולא בדרום, זה המסלול. אבל אני רוצה להגיד לך, שמש, יבואו ימים, יבואו אנשים ויתנו לך הוראה לעצור מללכת. שתקבלי הוראה לעצור מללכת, את עוצרת. כמה פעמים עצרה השמש מלכת? כמה? שלוש. איזה שלוש? יהושע נקדימון. מי? יהודה הנשיא. כמה? יהושע נקדימון, משה רבנו, מי עוד? חזקיהו, מי עוד? יעקב, לא כתוב, יעקב שקעה השמש לפני הזמן. אומרים שעצרה השמש מלכת. רבותיי, אני מצאתי 10. טוב, אז בוא נמצא את 10. רבינו בחיי פרשת יתרו. אני מקריא, 5 פעמים עמדה חמה למשה, למוישה רבינו לבד 5 פעמים, יום של יציאת מצרים, יום של ים, יום של מלחמת עמלק, יום של מתן תורה, יום של נחלי ארנון, 5 מונה רבינו בחיי. בגמרא מסכת תענית דף כ', עמדה חמה למוישה רבינו במלחמת סיחון. אז כמה יש לנו כבר? 6. יהושע אומר שמש בגבעון דום. 7. חזקיה המלך ביקש מהקדוש ברוך הוא אות, שיאריך לו את החיים ב-15 שנה, חזרה השמש אחורנית. 10 מעלות. נקדימון בן גוריון, והאחרון שבהם זה בלוויה של רבי. מסכת כלאיים, מגמורה בקסובס כתוב בקוף ג' בקצרה, אבל מסכת כלאיים כתוב בהרחבה, רבי נפטר, הלוויה שלו הייתה ביום שישי, והובילו אותו לקבורה בבית שערים, ואנשים הגיעו מכל הארץ להשתתף בלוויה, והגיעו עד בית שערים, יום שישי אחרי צהריים צריכים לחזור הביתה, צריכים להתקלח, להתכונן לשבת, להכין נרות, לחמם מים לכבוד שבת, והשמש עומדת עד שאחרון המלווים חוזר הביתה בשלום. חזר הביתה, קיבלו שבת, שקעה חמה. וכעבור כמה דקות קראו התרנגולות קוקוריקו לקריאת השחר המחודשת של יום שבת. אנשים נכנסו לחרדות. חיללנו שבת. נכנסה שבת ולא שמנו לב. יצא בת קול. ואמרה, כל מי שלא נתעצל בהספדו של רבי, מבוסר לחיי העולם הבא. אף אחד לא חילל שבת, הכל בסדר. אמר הקדוש ברוך הוא לשמש, תשמעי, יבואו ימים שיתנו לך פקודה לעצור, תדעי שיש דבר כזה. אמר לירח, אומרים חז"ל, כשברא הקדוש ברוך הוא את מי? את העורבים. אמר עורבים יקרים, אני בורא אתכם,
אבל יהיו ימים שאני אצווה עליכם לעשות שליחויות של UPS. מה זה? את תצטרכו ללכת למטבח של אחיו ולהביא אוכל לאליהו הנביא שיהיה בנחל קרית. או כפי שכתוב במקומות אחרים, שהוא אמר לו להביא את זה לא מנחל קרית, אלא משולחנו של יהושפט מלך יהודה. אומר המדרש, וכשברא הקדוש ברוך הוא את האור, הוא ברא את האש, הוא אמר לאש את צורף את הכל. אבל מתי שיכנסו חנניה, מישאל ועזריה בכבשן האש, את לא נוגעת בהם. הוא ברא את האריות ביום שישי בבוקר. אמר לאריות, אריה, אתה אוכל כל מה שזז. אבל פעם אחת יכניסו לך צדיק אחד, קוראים לו דניאל, תודיע לנכדים שלך, שלא ייגעו בהם. יישב דניאל בגובה האריות, יסתובב, אל תיגע בו. כך הקדוש ברוך הוא ציווה כל נברא בכל נס שעתיד להיות עד סוף האלף השישי. מה עתיד להיות? הוא ברא את הדגים, אמר להם, בעוד כך וכך שנים, יונה ייפול ויזרקו אותו בתוך המים, אתם תבלעו את יונה, אוי ואבוי לך, אם אתה תאכל אותו. פתח את הפה, תכניס אותו בפנים, תעשה לו חלון שקוף שישב ליד החלון שיראה נוף, עם הפנים לכיוון הים. הוא יש לך בבטן שיראה יפה את כל הסיורים שלך. קבל הוראה, זרוק אותו בנינווה. תנאי יתנא הקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית, עם כל אחד ואחד מהנבראים, על הניסים שעתידים להיות איתו. שואל רב שלמה קלוגר, אחרי שהוא כותב עין שם ודוק, עכשיו הוא שואל שאלה. תגיד, למה צריך לקבוע את זה בששת ימי בראשית? אי אפשר להגיד נקודתית לדג? הלו דג, שולחים לך את יונה, תעשה טובה, תשמור אותו אצלך שלושה ימים, אני אתן לך הוראה איפה לזרוק אותו. למה צריכים להודיע לו זה 3,000 שנה מראש? למה צריך להגיד לאריות 3,000 שנה מראש? של מה? תגיד להם באותו זמן. צריך להודיע להם מראש, לאריות ולאש שלא ישרפו את חנניה, מישאל ועזריה, ולעורבים שיעשו שיחויות, ולשמש שתעמוד, והירח תעמוד. למה? מגיע הזמן, יגיד משה רבינו, שמע? תשובה היא כן. למה צריך לידע אותם מראש? שואל רב שלמה קלוגר. והתשובה שלו נפלאה. אני אסביר את הדברים בשפה של משל בימים שלנו, ועל פי זה נבין טוב מאוד. אתם יודעים, ברוך השם, ישנם הרבה אנשים שגרים בחוץ לארץ, אנשים עמידים מאוד. יש להם דירות בירושלים. קנו דירה ברחביה, 4 חדרים, סגורה כל השנה, אבל הם באים, ויש בטח השם, במהלך השנה נמצאים שם חודש. שבועיים של פסח, ועוד 3 שבועות של הימים הנוראים. זה מה שנמצאים. כל השנה הדירה סגורה על מנעול ובריח. סגור. נו, אחד בבית הכנסת ניגש ליהודי אחד שיש לו כזה דירה. אומר לו, מוישה, יש לך דירה ברחביה, נכון? הוא אומר, כן, נכון. תראה, הבן שלי מתחתן שבוע הבא, ורוצים לעלות לארץ שנה שלמה, ללמוד פה בישיבת מיר. אולי אתה מוכן לתת את הדירה? אומר, דירה בירושלים זה 5,000 שקל שכירות. 6,000 שקל. חבל על הכסף, שנה שלמה זה 72,000 שקל, זה כמעט $20,000. אני לא עשיר, אם תחסוך לי את זה, תעשה לי מצווה, בין כה הכל סגור על מנעול ובריח. אומר, בשמחה גדולה, מה, להחזיק אברך? ודאי, שמחה הכי גדולה. אבל אני מודיע לך, תשמע, אני בחפתת באלול, אני מגיע לירושלים, עד חפי בחודש תשרי, אני פה. הוא צריך לעזוב את הבית יום קודם, להכין אותו נקי, אני מגיע. ביוד בניסן אנחנו מגיעים, עד חפי בניסן, 15 יום. בסך הכל 40 יום בשנה, אנחנו פה. אם אתה רוצה להשתמש בשער השנה, אתה יכול. אפילו אתה יודע מה, חשמל מים, on the house. זוג צעיר, אברך כולל, הכל עליי. אבל תדע לך, 40 יום, אני פה. מה יגיד בה בן אדם? בשמחה רבה, למה לא? מה? בשמחה רבה. אין שום בעיה. מה תעשה בזמן הזה? הוא אומר, בזמן הזה ייסע לבית מלון, הוא ייקח איזה חדר, יזכור דירה אחרת. בשמחה. אבל תאר לעצמך,
שאתה מבקש ממישהו דירה, הוא אומר אין בעיה, אתה יכול לגור שנה שלמה, אין בעיה. פתאום מתחשק לך לחזור לדירה, פתאום באמצע הזמן מתחשק לך. מה לך פתאום לבוא לחגים? אמרת לו, אתה יכול לגור במקום שנה שלמה בלי בעיות. פתאום אתה מתקשר אליו בערב ראש השנה, אומר שלום זוג צעיר, אנחנו בעזרת השם מחר מגיעים בטיסה 17:00, אני מבקש לפנות את הבית בתוך 24 שעות ללכת לבית מלון. תגיד, נתת לנו את הדירה? אומר, נכון, אבל זה שלי, נכון? החלטתי, בבקשה, עכשיו תעזוב, נתתי לכם, עכשיו אני חוזר בי. יש לך טענה כפה אותו בן אדם? לכאורה, אין לך טענה. זה שלא, אומר לך עכשיו, לך הביתה. אבל זה לא נעים. נתת לי, בניתי על זה שאני גר פה, פתאום אתה אומר לי, קח את זה. זה דבר שיוצר חוסר נעימות מצד המקבל. איפה מצאנו את זה? אומר רב שלמה קלוגר, גמרא פסחים קוף י"ח עמוד ב', גם ערכין אותו דבר. אומרת הגמרא, בשעה שעם ישראל הגיעו לים סוף, עברו את ים סוף, יש 600 רכב בחור דולקים אחריהם ונכנסים בתוך הים. עם ישראל רואים צלילו כעופרת, רואים דמו כאבן, יוכלי מוקקש, עולים, יורדים, שמחה, ססון. פתאום עם ישראל נכנסים ללחץ. מה נכנסים ללחץ? הפחדנים בעם ישראל אמרו, כשם שאנו נכנסנו מצד זה ויצאנו מצד אחר, המצרים יש להם איזה מנהרה טרטקאית שעשו להם שם מעזה, ייכנסה משהו מלמטה ויום אחד יצאו לנו מאחורה. אמר הקדוש ברוך הוא לשרו של ים, תעשה טובה, זרוק אותם החוצה מהמים, 600 גופות, זרוק אותם החוצה, יראו עם ישראל את המצרים מתים, יירגעו, תן להם בבקשה, תן להם. וירא ישראל את מצרים, מת על שפת הים, נרגעו. אמר לו שרו של ים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ככה יפה? נתת לנו 600 גופות לאכול. 600 גופות, היה אוכל עכשיו, לחצי שנה אוכל. נתת 600 גופות לאכול, כלום יש עבד רב שנותן מתנה לעבד ולוקח את זה בחזרה, ככה זה יפה? אמר הקדוש ברוך הוא לשרו של ים, אני אפצה אותך. איפה הפיצוי? אתן לך בנחל סיסרא, אתן לך בנחל קישון, 300 גופות נוספות. למה? שם טבעו 600-900 רכבי ברזל. מעל ה-600 שלך, עוד 300. קבל פי אחד ומחצה, עוד חצי, 50% על ההשקעה. במפורט יוסף, 50% על ההשקעה, העניין כדאי. אומר רב שלמה קלוגר, למדת מכאן דבר. שהיות והקדוש ברוך הוא לא התנאי עם הים בתחילה, שצריכים לפלוט את הגופות, באותו רגע שהוא קיבל את הגופות האלה, והיה נראה לו שהוא מקבל את זה במתנה, שאמרו לו להוציא את זה החוצה, הוא בא בתלונות, הוא אומר, מה? נתת לי מתנה, עכשיו אתה לוקח את זה בחזרה? היה לשרו של ים תלונות. אבל אם הקדוש ברוך הוא התנה את זה בששת ימי בראשית, והיה אומר לשרו של ים, תשמע, ייכנסו לך 600 גופות, אבל זה לא שלך, אתה צריך לזרוק אותם החוצה. אז זה היה לו שום טענות. היה מודר עם השם, תודה רבה, נתת לי 600 סוסים, תודה רבה, גם הסוסים זה טוב, אמנם זה לא כמו בני אדם, זה סוג ב', אבל אוכל גם בשעת הדחק, משתמשים גם בסוסים. תודה רבה על זה ושלום על ישראל. נתת לו לאכול בני אדם ולקחת בחזרה. שרו של ים בא ואומר, מה זה? מתיע לי, נתת לי? אומר רב שלמה קלוגר, כדי שלא תהיה תלונה לאף אחד מהנבראים שלקחתי ממנו משהו, מה עשה הקדוש ברוך הוא? עם כל דבר בששת ימי בראשית הוא עשה התניה. אבל כדי להסביר לנו למה הוא עשה את זה, לכן הקדוש ברוך הוא השאיר פעם אחת לתת לשרו של ים לטעון טענה. עכשיו אתה שואל, למה הוא ציווה את דניאל? למה הוא ציווה את האריות? כדי שהאריות לא יגידו, ברוך השם יש כבר בן אדם לאכול, לקחת לנו? יגיד הדג, ברוך השם יש בן אדם לאכול, לקחת לנו? בשש ימי בראשית התנאתי איתך, אתה יכול לאכול הכל חוץ ממנו. אתה יכול לשרוף הכל חוץ מחנניה, מישאל ועזריה. אתה יכול, השמש יכולה ללכת חוץ ממתי שמשה רבינו ויהושע בן נון ולקדימון בגוריון יתנו איתם בשש ימי בראשית. אז יש התניה מפורשת, כשיש התניה אין יותר טענות.
אלה הדברים שאומר רבי שלמה קלוגר, יסוד נפלא ביותר. לאחר הקדמה הזאת, אומר רב שלמה קלוגר רעיון פצצה להסביר מה זה חנוכה. רבותיי, שימו לב, משהו גאוני. ונראה לומר, אני מקריא את הדברים שלו בפנים. הקדוש ברוך הוא שונא נס שלא כדרך הטבע, ואוהב נס בדרך הטבע. הקדוש ברוך הוא לא אוהב ניסים למעלה מגדר הטבע. הוא אוהב ניסים שנעשים בטבע. רבותיי, אנחנו חיים כל רגע ניסים בטבע. כל רגע. זה שנמצאת כאן עם ישראל, ארץ ישראל, עם 7-8 מיליון יהודים, או 6 מיליון יהודים ו-2 מיליון ערבים, שחיים פה, כשמסביבנו נמצאים מאות מיליונים של ערבים, שאם כל אחד לוקח מבוטה, מבוטה, ובפה שלו רק זרנוק של מים, ככה מלא, ויוצא עם מקל במים ועושה פו על עם ישראל, ביחד עם מבוטה לא נשאר פה זכר. אבל מה לעשות שהקדוש ברוך הוא לא נותן להם, ואנחנו אומה כזו קטנה שחיה בין 70 זאבים, חיים בנס כל רגע. כל רגע חיים בנס. אלא מה? זה נס טבעי. נראה לך טבעי, עם ישראל חזקה, כוחנו בהבלגתנו, יש להם כוחות. בשקט הם יוצרים עוצמה. יש דבר כזה. שקט יוצר את עוצמה. יש מושג כזה. אז מה הקדוש ברוך הוא נותן? זה נס טבעי. נראה לך בטבע. ניסים טבעיים הקדוש ברוך הוא אוהב. ניסים למעלה מגדר הטבע הקדוש ברוך הוא לא אוהב. מה זה נס טבעי ומה זה נס לא טבעי? אומר רב שלמה קלוגר, קריאת ים סוף. איזה נס? הים נפקע, עומד, עם ישראל עובר 12 שבילים. זה נס טבעי. זה לא נס למעלה מגדר הטבע. למה? יתנו את זה בששת ימי בראשית? היות ויתנו את זה בששת ימי בראשית, זה נברא בטבע שכך יהיה. זה נס טבעי, כי זה הותנה בששת ימי בראשית. אומר רב שלמה קלוגר, אבל ישנם ניסים שלא הותנו בששת ימי בראשית. נס שלא הותנה בששת ימי בראשית, זה נס שלמעלה מגדר הטבע. אומר רב שלמה קלוגר, אתה רוצה לדעת איזה נס טבעי נוסף? מביא דוגמה. פורים זה נס טבעי. פורים נס טבעי? כן. מאיפה אתה יודע שנס טבעי? כי הגמרא שואלת, המן מן התורה מניין? אסתר מן התורה מניין? מרדכי מן התורה מניין? אם זה כתוב בתורה, הסתכל באורייסה ובורו אלמו. אז הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. אם הוא הסתכל בתורה וברא את העולם, פירוש הדבר שבתורה כבר כתוב הנס הזה. המן הגזרה שלו כתובה בתורה, מרדכי המושיע כתוב בתורה, ואסתר המושיע כתובה בתורה. אז הנס הזה הגדול שרצו להשמיד אותך ובסוף ונהפכו, זה כתוב בתוירו, זה נס טבעי. אתה יודע מה זה נס לא טבעי? חנוכה. חנוכה לא כתוב בתורה. לא כתוב אנטיוכוס מן התוירו מניין. לא כתוב מתתיהו מן התוירו מניין. לא כתוב יהודית מן התוירו מניין. כי זה לא כתוב בתורה. כי זה לא הותנה בששת ימי בראשית. זה נס שנקרא נס למעלה מגדר הטבע. זה המעלה הגדולה שיש לחנוכה. שואל רב שלמה קלוגר, אז אני רוצה להבין. למה שלא יהיה כתוב גם זה בתורה? שיהיה כתוב אנטיוכוס בתורה, ומתתיהו בתורה, ויהודית בתורה. למה זה לא כתוב? אומר רב שלמה קלוגר, בוא תשמע דבר פלא. מה הייתה הגזרה בימי המן? להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. על מה הייתה גזרה? על הגוף. גזרה על הגוף, פירושו של דבר, שרצו להשמיד את הגופים של עם ישראל. מי ממונה על הגוף שלך? מי אחראי על הגוף שלך? הקדוש ברוך הוא. הוא אחראי על הגוף שלך. הוא אחראי, זה בידו, עם כדור, לכל כדור יש כתובת.
אבל בחנוכה לא הייתה גזרה על הגוף. במה הייתה גזרה? על הנשמה. הייתה גזרה להשכיחם תורתך, על ברית מילה, על חודש, הכל על הנשמה שלך. על הנשמה שלך הקדוש ברוך הוא לא אחראי. מי אחראי על הנשמה? האדם עצמו. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. זה החלק שלך, אתה אחראי על זה. אם אתה אחראי על זה, אומר שלמה קלוגר, עכשיו תבין טוב מאוד. אילו זה היה כתוב בתורה, לא הייתה לעם ישראל בחירה ללכת ולמסור את הנפש. למה? אני מקריא. אם כן, כל עניין המלחמה של החשמונאים ביוונים הייתה במה? הם מעצמם יזמו יוזמה לצאת להילחם כדי לנגד הגזרות של שבת, של חוידש, של מילה. אומר שלמה קלוגר, כיוון שהבחירה חופשית, ואולי לא ירצו ישראל למסור את נפשם על כך, אולי החשמונאים לא ירצו לצאת למלחמה, ואם ככה לא יהיו רואים לנס, אבל אם היה כתוב זה בתורה, אם הדבר הזה הנכתב אנטיוכוס היה כתוב בתורה, היו כמוכרחים לעשות כן, ולא היו בעלי בחירה. ויות והקדוש ברוך הוא רצה שתהיה להם בחירה למסור את הנפש על קידוש השם או לא, לא קבע הקדוש ברוך הוא בזה זמן כלל מתחילה, ואחר כך שמסרו נפשם על קדושת השם, זכו לנס מחדש. אם ככה אומר רב שלמה קלוגר, עכשיו תבין טוב מאוד, מה השוני בעל הניסים בין חנוכה לבין פורים. בפורים לא כתוב עמדת להם בעת צרתם, כי זה לא עמדת להם בעת צרתם. מתי עמדת להם? בבריאת העולם עמדת להם. זה כתוב כאמן מן התורה מנעין. בחנוכה זה עמדת להם בעת צרתם. למה לא כתוב אולמך ישראל עשית תשועה גדולה כהיום הזה? למה לא כתוב כהיום הזה? כי זה לא כהיום הזה. בפורים זה לא כהיום הזה, בפורים זה כבר היה בשש ימי בראשית, אז זה לא כהיום הזה. אם ככה אומר רב שלמה קלוגר, תבין את ההבדל של בניסי החנוכה לבניסי הפורים. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נתחיל לסגור את העניין ולהתחבר ליצחק אבינו וליוסף. אבל קודם כל בוא ניכנס קצת יותר לעומק הדברים. כן רבנו. חלבה. מה עשה? הוא הראה את ברית מילה. כן? אז האריה לא עשה כלום. נו. איפה כתוב את זה? איפה שקראת את זה. איפה שקראת את זה, שם זה כתוב. ולמה זה כתוב בשמיים? בשמיים בראשית כתוב את זה? מה שכתוב בשמיים זה רק מה שכתוב בנביאים. נכון, אבל זה ממעשה בראשית. אז ודאי שהכל מעשה בראשית, אבל הכל כתוב, מה שאתה מדבר, מדברים על מה שכתוב בנביאים. כן. זה לא כתוב בנביאים, האור החיים הקדוש לא היה בימי הנביאים. אתה מדבר על דורנו האחרונים. כן, נכון. נו, אז זה כנראה לא כתוב בשמיים. אבל זה... הניס הנפלאות זה עשרה. מה, מה? איך הניסים הנפלאות שעשה ודאי, אחרי שניתנה תורה, גם רבי פנחס בן יאיר בקע את הנהר גינאי כתוב בחז"ל. הגמרא אומרת שרבי פנחס בן יאיר בקע את נהר גינאי, לא? שואל אור החיים הקדוש, איך הוא יכל לבקוע את זה? מה הוא אמר? אחרי שניתנה תורה, יש כוח לכולם ללכת לעשות פעולות כאלה. נו, אז אותו דבר. רב אברום גרוזנסקי, השם ייקום דמו, בספרו תוירס אברום, עמוד תף חף א', מאמר חנוכה. שואל רב אברום גוזנסקי, הגמרא מסכת מגילה דף י"ב שואלת, על מה הייתה הגזרה בימי הפורים? שאלו תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי את רבי שמעון בר יוחאי, על מה הייתה הגזרה? אמר להם, אמרו אתם. אמרו לו, מפני שנהנו מסעודתו של אחשוורוש. אמר להם, אם ככה שבשושן יהרגו, רק אלה שגרים בשושן ונהנו מהסעודה, למה כולם צריכים למות? 127 מדינות. אמרו לו, אתה צודק, תגיד אתה.
אמר להם מפני שהשתחוו לצלם בימי נבוכת נצר. אומר רב אברום גוזנסקי, למדנו מכאן שאין גזרה בלי סיבה. כל גזרה יש לה סיבה. אם ככה, שואל רב אברום גוזנסקי, איזה סיבה קיבלו היוונים אחיזה בבית המקדש? על איזה מקור, על איזה אבון נטבעו בני ישראל? כי הרי הגמרא אומרת במסכת יומא דף ט, שבבית שני מפני מה חרב, והיו כולם, אומרת הגמרא, עוסקים בתורה ובמצוות ובגמילות חסדים, ומפני מה חרב? מפני שנאת חינם. אומר רב אברום גוזנסקי, אבל הבית הזה היה בו תוירו, אבוידו וגמילוס חסודים, אז על מה נחרב? על מה קיבלו היוונים שליטה בבית המקדש? אומר רב אברום גוזנסקי, וכוסב הבח, הבח כותב שהסיבה שהיוונים קיבלו אחיזה בבית המקדש, בגלל שהכהנים נתרשלו בעבודה. הכהנים משרתי בית המקדש היו עושים עבודה בהתרשלות, בזלזול. אני לא מדבר על זה שקנו את הכהונה הגדולה בכסף, זה עניין בפני עצמו, אבל עצם העבודה של האדיוטות נעשתה בזלזול. איפה מצאנו את זה? כולנו מכירים, יש דוגמה על אחד, אבל עצם זו שלא מיכו בהם, זה מראה שהיה כזו מין הרגשה של זלזול. הגמרא במסכת סוכה, בעמוד האחרון, מספרת על משמרת כהונה אחת ששמה בילגה, שכנסו אותה, אומרת הגמרא, לעולם חולקת בדרום, חלונה סתומה וטבעתה קבועה. על מה התביעה? אומרים חז"ל, אתה יודע למה? בגלל סיפור שקרה עם הבת של ראש משמרת כהונה. מה קרה לבת שלו? כשהגיעו היוונים לירושלים, היא הלכה והתחתנה עם סטרדיוט אחד ממלכי יוונים. הלכה, וכשנכנסו יוונים להיכל, היא נכנסה איתם ביחד. ניגשה למזבח ונתנה ביתה למזבח. ואמרה לו, לוקוס לוקוס, עד מתי אתה מחלה ממונם של ישראל? ואתה עומד להם בשעת דחקן. לוקוס בארמית זה זאב. זאב, זאב, איך אתה אוכל כבשים כל יום. בבוקר כבש אחד, בין ארבעים כבש אחד, עד מתי? ששמעו חכמים בדבר, שהבת של ראש משמרת כהונה עשתה דבר כזה, כנסו את המשמרת. סגרו להם את החלון, סגרו להם את הטבעת, לעולם חולקת בדרום. שואלת הגמרא, מה אתה רוצה? לא מספיק העונש הזה? רחמנא יצילנו, שבת ישראל, בת משמרת כהונה, נישאת עם גוי יווני, חסר עונש יותר גדול להורים, שיש לאדם חתן גוי? אומרת הגמרא, שודה דיינוקה בשוקה, או דאבוה או דאימי. שודה דיינוקה, מה שתינוק מדבר בחוץ, מה שהוא שומע בבית. נו, כל אחד מנסה להבין, מה ראש משמרת כהונה אמר על המזבח שהוא לוקוס לוקוס? יש על זה הסבר, לא זה הזמן. הנה מי, אומרת הגמרא, משמרת בילגה משתהה מלבוא. אומר רש"י, אף פעם הם לא הגיעו בזמן, אף פעם. מתחילה המשמרת, בסך הכל, מתי עוברת משמרת כהונה? פעמיים בשנה. 24 משמרות כהונה, כל אחד מהם עובר שבוע. כמה שבתות יש בשנה? 52. 48 פעמיים בשנה יוצא למשמרת כהונה לעבוד. אף פעם לא הגיעו בזמן. לא הגיעו בזמן, זה מראה על זלזול. צריכים לעבוד בעלות הבוקר של יום ראשון, הגיעו ביום שני בצהריים. מה קרה? פנצ'ר בגלגל. מה קרה? היה פקק. חסר בעיות? תמיד הם לא הגיעו בזמן. מה זה מוכיח? מראה על זלזול. שמעתי מרבותיי, שאומרים ששתי התירוצים אחד חופף לשני. כשהגמרא שואלת איך יכול להיות שבת של ראש משמרת כהונה אומרת ככה, אומרים חז"ל, שוטה דיינוקה בשוקה או דאבוה או דאימי. אינמי, משמרת בילגה משתהה מלבוא. אתה יודע איך הבת אומרת ככה? אתה יודע איך היא אומרת ככה? כיוון שאבא שלה תמיד מאחר.
אם אבא מגיע לתפילה כשהתפילה מתחילה בשמונה, אם אבא נמצא בחמישה לשמונה, אז זה מוכיח לבן כמה אבא מחשיב את התפילה. אבל אם התפילה מתחילה בשמונה, ואבא עולה על הסוס מתי? בשמונה ועשרים, הוא מגיע בדיוק לאלה ברכב ואלה בסוסים. או שהוא מגיע לקיבה סוס פרו, הוא כבר עולה על איזה סוס. על איזה סוס הוא עולה ודוהר בתפילה, אל תתפלא שהבת שלו אחרי זה נותנת ביתה למזבח. כי גם אתה נותן ביתה למזבח. התפילה היא במקום קורבנות. אם אתה לא מגיע בזמן לתפילה, גם אתה נותן ביתה. אתה נותן בחלש, אבל הבת שלך כבר נותנת ביתה בחזק. אם אתה רק שומר מסורת, אל תתפלא שהילדים שלך רק שומרי משקל. אין מה לעשות. כל אחד תלוי איפה הוא נמצא. הבנים לומדים ממך מה לעשות. אם אתה מתפלא ראש משמרת כהונה, איך יכול להיות? שודה דיין, שוטה דיינוקה בשוקה עוד אהבו עוד אימי. מה הם אמרו? הם לא אמרו כלום. הם היו מאחרים לבוא לבית המקדש, וזה הם אמרו הכל. הם אמרו, אנחנו מצפצפים על מה שיש בבית המקדש. כן בזמן, לא בזמן, לא מעניין אותם. רבותיי, למדנו מכאן. מה שאומר לנו הבח, שבבית המקדש היה רפיון ידיים לכהנים בעבודה. זה השפיע. לא כתוב שקמו עליהם משמרות כהונה אחרים, אמרו להם, תסתלקו מפה. אומר הבח, היה רפיון ידיים. רבותיי, בוא נביא דוגמה נפלאה. ידוע לכולם שהתורה כולה, מבראשית ועד סוף התורה כולו, ממש, התורה רומזת לארבעת הגלויות. החל מהפסוק השני בתורה, והארץ הייתה תוהו, זו גלות בבל. ובוהו, זו גלות מדי. וחושך, זו גלות יוון. על פני תהום, זו גלות אדום. ורוח אלוקים מרחפת, זה רוחו של משיח. ארבע נהרות יוצאים מעדן, ארבעת הגלויות. קחה לי עגלה משולשת, עיל משולשת, משולשת, ארבעת הגלויות. צעק אליך, תליך וקשתך, ארבעת הגלויות. אמר יצחק אבינו, אמר יצחק אבינו, סנה כאליך תליך וקשתך, ארבעת הגלויות. תרומות למלאכת המשכן, זהב החסד ונחושת, ואילים אורים ועודמים, ארבעת הגלויות. כך חז"ל בכל פינה, אומר לך, הכל רומז לארבעת הגלויות. אנחנו רוצים לקחת גלות אחת, דוגמה אחת. אומרת התורה, כל בהמה שיש לה מפריסה פרסה, היא גם על הגרה. אין בהמה שיש לה רק סימן טהרה אחד. יש טהרה אחד, יש גם את השני. חוץ מארבע. ארבעה חריגים. הגמל, השפן, הארנבת והחזיר. הגמל, השפן והארנבת הם מעלי גרה ולא מפריסי פרסה. החזיר הוא מפריס פרסה ולא מעלי גרה. בפרשת שמיני כותבת התורה כל אחד מהם בנפרד. בפרשת ראה כותבת התורה את הגמל, השפן, הארנבת פסוק אחד והחזיר בפני עצמו. שואלים חז"ל, מה קיבל החזיר פתאום פסוק בפני עצמו? שירות VIP? מה זה פסוק בפני עצמו? חז"ל, כן, כיוון שהחזיר הוא הגלות האחרונה, זה אדום. ולמה נקרא שמו חזיר? שעתיד להחזיר את הכתר למלך המשיח. אז הוא יחזיר את הכתר, לכן קיבל פסוק VIP. אומרים חז"ל, את הגמל זובבל. הבטחנו שפעם נדבר על הגמל בעזרת השם. אז נכניס גם את בבל בתוך הגמל הזה. את הגמל זו בבל, את השפן זו מדי, את הארנבת זה יוון, והחזיר זה אדום. רבותיי, אנחנו לא הולכים עכשיו להסביר מה זה גמל, איך הוא מחובר לבבל, ולא מה זה שפן קשור, מה הוא קשור לאחשוורוש. למרות שאחשוורוש היה שפן אמיתי. אבל אנחנו כן רוצים להסביר את הארנבת. מה ארנבת קשורה לגלות יוון? איפה הוא מתחברת? מה? מה? כן. כן. אומרת הגמרא, מסכת מגילה דף ט', תלמי המלך. תפס 72 זקני הדור, שם אותם ב-72 בתים. ואמר להם לתרגם את התורה ליוונית.
הוא לא תיאם ביניהם. כל אחד תפס, הכניס אותו לבית, אמר שב, תרגם את התורה ליוונית. ב-13 מקומות הם שינו מהפשט של הכתוב. החל מהפסוק הראשון, במקום בראשית ברא אלוקים, כתבו אלוקים ברא בראשית, עד המקרה האחרון. מה האחרון? במקום לכתוב ארנבת, מה הם כתבו? צעירת רגליים. שואלת הגמרא, למה? אומרת הגמרא, בגלל שלאשתו של תלמי קראו ארנבת. ואז מה הוא יגיד? שהיהודים קוראים ארנבת, הם רצו לפגוע באשתו. לכן כתבו צעירת רגליים. רבותיי, שמעתם פעם דפוק כזה? בגלל שכתוב בתורה ארנבת, צוחקים על אשתו. מה, הוא לא יודע שיש בעל חיים קוראים לו ארנבת? זה שקרא לה את השם ארנבת, הוא דפוק. מי קורא לאישה על שם ארנבת? מי קורא דבר כזה? כמו אחד יקרא לבן שלו לסי, ואחרי זה יגיד, לסי? מה, אתה קורא לבן שלי לסי על שם הכלב שלך? אתה קראת לו לסי, זה בעיה שלך, מה? מי שקרא לאבא שלה, קרא לארנבת, זה בעיה שלו. אז מה הוא ייפגע? שכתוב בתורה ארנבת, מה, הוא לא יודע שארנבת זה בעל חיים? הוא יודע, אז מה הוא ייפגע? ראיתי במפרשים השנה דובור פלא. הוא ישים לב לדבר אחד. כתוב בתורה את הגמל, את השפן ואת הארנבת ואת החזיר. ישאל תלמי שאלה מאוד פשוטה. למה לא כתוב את הגמלה, את החזירה ואת השפנה? למה בדיוק ארנבת כתוב נקבה? למה אתם לא יכולים לכתוב את הגמל, את השפן, את הארנב ואת החזיר? למה בדיוק את אשתי כתבתם ארנבת? בחזירה לא כתבתם חזירה. בשפן לא כתבתם שפנה. רק אשתי קוראים לארנבת. למה? נו, שאלה יפה. היות וזה הוא יכול לשאול, מה תגיד לו? מה תגיד לו? נו רבותיי, מה תגיד לו? לא שאלה, מה אנחנו אומרים לעצמנו? למה באמת מכל בעלי החיים לא גמלה, לא שפנה ולא חזירה? למה ארנבת? למה לא ארנב? ואם ככה, במקום לשנות ולכתוב צעירת רגליים, מה הכי פשוט לכתוב במקום צעירת רגליים? תכתוב ארנב. צעירת רגליים, תסביר לי למה צעירת רגליים? נפלא ביותר, כי בלי צעירת רגליים לא הייתי יכול להמשיך את השיעור, זה טוב שכתוב צעירת רגליים. אבל תכתוב באמת פשוט, תכתוב שפן, תכתוב ארנב. פשוט כי למין הזה גם לזכר קוראים ארנבת. אין מציאות של ארנב. הזכר שלו קוראים לו ארנב, ארנבת בדיוק כמו לנקבה. אז אין מציאות של ארנב וארנבת. לכן כתוב ארנבת, כי המין הזה שיש לו מידה של מעלה גרה ולא מפריש פרסה, זו ארנבת גם זכר וגם נקבה. לכן כתוב ארנבת ולא ארנב. אם ככה הוא יכול לשאול, אז למה כתבתם את זה בנקבה? לכן כתוב, שינו את זה לצעירת רגליים. שואל רשי, מה השם הזה צעירת רגליים? אומר רשי, לפי שידיה קצרות מרגליה. הרגליים שלה ארוכות יותר, הידיים קצרות, לכן קוראים לה צעירת רגליים. אז למה אתה קורא לזה צעירת רגליים? תכתוב קצרת ידיים, מה אתה קורא צעירת רגליים? הוא אומר לו, יש לה צער ברגליים. מה צער? היות ומקדימה היא קצר יותר מאחורה ארוך, אם היא תעמוד על שתי רגליים אחוריות והקדמיות בשווה, יתרח נופלת על הראש ומקבלת זעזוע מוח. אז מה היא עושה? היא מקפלת את הרגליים האחוריות, מקפלת, וככה היא הולכת, כי זה מקופל. אז יש לה הרבה צער ברגליים האחוריות. מי שהכיר פעם את המכוניות של ציטרואן, דשוו, היה כאלה שהיה גם כן צעירת רגליים. היו צריכים להרים את הצ'ק מאחורה. אתם זוכרים את זה לפני 50 שנה. בקיצור, אצלנו בשכונה קראו לאוטה הזה צעירת רגליים על שם הארנבת של תלמי. בקיצור, אז זה בא ומתרומם בצורה הזאת, זה מתרומם, הצעירת רגליים שצר ברגליים. אומר רשי, לפי שידיה קצרות מרגליה. אומרים המפרשים, גלות יוון זו ארנבת.
למה ארנבת? ולמה נקרא שמה רפידים שרופו ידיהם מן התוירו? על מה בגלות יוון? על רפיון ידיים של הכהנים בעבודה. הם רפו ידיהם מן העבודה, זלזלו בעבודה. אז מה יש להם? קצרת ידיים. הידיים של הקצרות. לכן זה ארנבת. ארנבת פירוש הדבר, שהעבודה שלהם הייתה בזלזול. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בואו נתחיל לסגור קצוות. רבותיי, איך גברה מלכות בית חשמונאי? איך הצליחו מלכות בית חשמונאי לגבור על היוונים? אומר הבך, ברגע שגברה מלכות חשמונאי, במה? במסירות נפש. הם החליטו למסור את הנפש על קידוש השם ולצאת למלחמה מ-13 איש כנגד רבבות, כותב רש"י בפרשת וזאת הברכה. מחצמותניים קמיו ומסעניו מן יקימון, על מה התפלל משה רבינו? וללוי אמר תומך ואורך וכולי, מחצמותניים קמיו, אומר רש"י, על מה הוא התפלל? התפלל על מלכות חשמונאי שיצאו 13 איש למלחמה כנגד אלפים ורבבות. איך הם הצליחו? כשקיבלו על עצמם למסור את הנפש על העבודה, אומר הבך, כשמסרו את הנפש על העבודה, אז זכו לסייעתא דשמיא מיוחדת. מה הסוד של זה? מה הסוד של זה שאדם מוסר את נפשו על דבר מסוים, זוכה לסייעתא דשמיא מיוחדת? יש על זה גמרא. הגמרא במסכת ברכות בדף כ' עומדת על זה. אומרת הגמרא, שאלו, אומרת הגמרא, מה שנה ראשונים דיתרחיש להו ניסה? ענן דלא מתרחש לניסה. למה ראשונים היה להם ניסים, לנו אין? אומרת הגמרא, רבי יהודה, כדבישה לפחד מסני עת המיטרה, הוא הוריד את הנעל שלו, התחיל לרדת גשם. וענן כמצערין הנפשיין, נפשיין, אומרת הגמרא, ומצווח כצפחינן ולדש גשכחלן. אנחנו צועקים וצועקים ואף אחד לא משגיח עלינו. אומר לי, אומרת הגמרא, כמוי אבי כמסרו נפשיו על קדושת השם, ענן לא מסרין הנפשין על קדושת השם. הראשונים מסרו את נפשם על קדושת השם. אנחנו לא מוסרים את נפשנו על קדושת השם. איפה מוסרים את הנפש? איפה המסירות נפש? אומרת הגמרא, כי הדר רב עדה ברהבה, אומרת הגמרא, הלך ברחוב וראה אישה הולכת בפריצות, הלך ושלש ממנה את הבגד, בסוף התברר שהיא גויה. שאלת איך קוראים לה? אמר מתון מתון, 400 זוז שוויה, שילם לה כסף פיצויים. לזה קוראים מסירות נפש. אדם שמוכן להתבזות על כבוד שמיים, כי כואב לו ביזיון כבודו של הקדוש ברוך הוא. זה נקרא מסירות נפש, לא צריכים למות על קידוש השם. אפשר לחיות על קידוש השם, לא צריכים דווקא למות. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, הגענו אל סיכום הדברים ונחזור לספר מגלה עמוקות. בספר שנקרא ירח למועדים, הוא מביא רש"י, סליחה, תרגום בפרשה סטולדויס. ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי עקרה היא, ויעתר לו השם ותה רבקה אשתו. אומר התרגום יונוסן בן עוזיאל, נקרא אותו בפנים, תרגום מאוד יסודי. ואזל יצחק לתבר פולחנה. איפה יצחק אבינו הלך להתפלל כדי להיפקד בבנים? איפה הוא הלך? לאתר דקפתי אבוי, למקום שאבא שלו קשר אותו למזבח. לשם הלך יצחק אבינו להתפלל. נשאלת השאלה, למה לשם? הוא לא יכול להתפלל בית הכנסת הגדול בבני ברק? מה צריך ללכת הדר המוריה? אומר כאן התרגום, והפך יצחק בצלויסה דעת את הקדוש ברוך הוא ממדה גוזר על אינטטי ארומה קורא הווז גבי 20 ותרטין שנין. והתהפך בגיני דעת את הקדוש ברוך הוא ממדה גוזר עלי דאפוה ואוקר והתרווח והתעברת רבקה אינטטי. אומר כאן התרגום יונוסן בן עוזיאל, יצחק אבינו הלך להר המוריה במקום שאבא שלו קשר אותו על המזבח. למה הוא הלך לשם?
הוא הלך לשם כי הוא רצה להביא לעצמו ישועה למעלה מגדר הטבע. למה? אני עקר ואשתי עקרה. איך הופכים את זה? איך הופכים את הגזרה הזאת? אני הולך למקום ששם מסרתי את הנפש על קידוש השם. שם פשטתי את צווארי כיונה לפני הקדוש ברוך הוא. במקום הזה שמסרתי נפש, שם אני יכול ללכת ולבקש ריבונו של עולם. אם אני מסרתי נפש, בבקשה ריבונו של עולם, אז אתה תעשה לי נש למעלה מגדר הטבע. פירוש הדבר, שבן אדם עושה דבר למעלה מטבעו, זוכה לנס למעלה מהטבע שלו. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, יש לנו כאן פשט נפלא ביותר. יצחק אבינו הוא המוסר נפש ראשון בציווי. אברהם אבינו היה גם כן מסר את נפשו באור כשדים, אבל הוא לא נסתווה על זה. לכן זה לא מופיע בניסיונות שלו. יצחק אבינו עשה פעולה על טבעית, במסירות נפש, ללכת ולהישחט לפני הקדוש ברוך הוא. זה יצחק אבינו. אחריו בקודש, ממשיך הנכד שלו יוסף באותו ניסיון. הפעם לא למות על קידוש השם. כמה שרי נפשיו על קדושת השם, אפשר גם העדה ורבדה ברהבה. לא צריכים דווקא למות. איפה הניסיון? יוסף מגיע למצרים, בא אשת פוטיפר ומתלבשת עליו. ויקדברה אליו יום יום. אומרים חז"ל שנה שלמה. יום יום שנה שלמה. בחור בן 17, בארץ נחר. בגדים שלבשה ביום, אומרת הגמרא מסכת יומא, לא לבשה בלילה. שנה שלמה, החלפת בגדים. אתה צריך 750 שמלות בשנה. אומרת לו, אתה לא תסתכל עליי, אני אעבר לך את העיניים. אומר לה יוסף, השם פוקח עברים. אתה לא תסתכל, אני כופף לך את הקומה. השם זוקף כפופים. כל דבר יש לו תשובה. הלכה זאת המרשעת הזאת ועשתה לו שרטוע. שמה לו כזה בצוואר, כמו שעושים לאלה שיש להם לומבגו. שמה לו שרטוע כזה, מה אתה תסתכל עליי, תרצה או לא תרצה. סגר את העיניים. הגיע אותו יום, ברח החוצה מהבית, עשה פעולה למעלה מגדר הטבע שלו. הולך אברום הובילו להקדה, מה הוא עושה? ויבקצה עולה הפעולה למעלה מגדר הטבע שלו. מגיעים לים סוף. הים לא רוצה להיבקע, תנאי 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 אותו בקשר למעשה בראשית, היטאי תנאי תנאי. אומר הים, נכון ריבונו של עולם, אני לא חולק על התנאי, אבל אמרת לי שיבואו בני ישראל אחרי 400 שנה של עבודת פרך, שיבואו אחרי שהם נקיים. אומר שר של מצרים, ריבונו של עולם, אלה? לאלה אתה עושה את הנס? הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה. הללו מגדלי בלוריות, הללו מגדלי בלוריות. מי אלה אנשים? בשבילהם מבקע הים? צריכים להוציא מהקופסה את מי? ויבקע הצעולה. צריכים להוציא מהים וינס ויצא החוצה. מפני מה נס? מפני ארונו של נס. העולם מלא כתרוגים על עם ישראל. צריכים לשתף את יוסף ואת אברום, את יצחוק ואת יוסף, שעושים פעולות למעלה מגדר הטבע. אומר המדרש, מביא את זה ספר רבי שלמה הרכבי, אומר רבי שמעון בן גמליאל, יוסף משלו נתנו לו, פיו שלו נשק בעבירה, ועל פיך יישק עולמי. גופו שלו נגע בעבירה, וילבש אותו בגדי שש. צווארו שלו הרכין לעבירה, וישם רביד על צוואריו. ידיו שלו משמשו בעבירה, ויסר המלך את הבעתו מעל ידו, ויתן אותה על יד יוסף. יוצא שכל דבר שעמד יוסף בניסיון הזה, זכה למה? לנצח נצחים. אומר לנו רבי שלמה הרכבי, מעבד יצא להיות מלך. אומר שר המשקים בפרשת שבוע הבא, מה? הוא הולך להיות מלך? הוא?
ושם איתנו נער עברי, נער טיפש, עבד! ובמצרים כתוב שעבד אף פעם לא עולה לגדולה. אף פעם! איך יכול להיות שמאיגרא בירא עמיקתא יוצא לאיגרא רמא? אומר המגלה עמוקות, ביום שיצחק אבינו נכנס לבור, יצחק אבינו קץ, הוא נגמר, נגמר זכויות של יצחק אבינו בעקדה. באותו יום יצא יוסף למלוך, בזכות מה? בזכות המסירות נפש שלו בניסיון של אשת פוטיפר. ביום שנגמר הזכות של יצחק אבינו, הוא נפטר, הוא איננו, הכניסו אותו לבור, אומר המגל עמוקס, הריצו את יוסף מן הבור במידו כנגד מידו. יובון כנגד יצחק אבינו. למה? יצחק אבינו הוא הסמל של מסירות נפש. על מה הגיעו היוונים? על מה תפסו היוונים אחיזה? אומר הבך, שהיה רפיון בעבודה, הפך מסירות נפש בעבודה. הפך מושג של מסירות נפש. מגיע ימי החנוכה הבאים עלינו לטובה. ימים של מסירות נפש בעבודת השם. רבותיי, אין לנו היום שום מסירות נפש. אין, ברוך השם. אפשר ללמוד תורה, ברוך השם. אפשר לקיים מצוות. שום מסירות נפש אין לנו היום. מה, על מה אתם מסור את הנפש? אברכים שיושבים ולומדים והוגים בתורה עם מינימום של משכורת וממיתים את עצמם שעלה של תורה. או, יש קצת מסירות נפש. איפה יש מסירות נפש? לימדו אותנו רבותינו. אם אדם מבטל את הרצון שלו למען כבודו יתברך שמו, כמו שאמר אברהם אבינו, אם יש את נפשכם, אומר רש"י, אם יש את נפשכם, אם יש את רצונכם. נפש, שאדם מוסר רצון שלו, הוא מוסר את הנפש שלו. אדם רוצה לדבר לשון הרע וסוגר את הפה שלו, קיים מבניין של מסירות נפש. אדם רוצה לפתוח את העיניים שלו לראות מראות אסורות, סוגר, מסירות נפש. זה כל שלב כזה מסירות נפש. המצווה היחידה שיש עיקרה של מצווה, מהדרין, ומהדרין מן המהדרין, חנוכה. למה? בגלל הרפיון שלהם בעבודה, אנחנו עושים מהדרין ומהדרין מן המהדרין. למי אין היום שמן, ברוך השם. כולם מדליקים בשמן, ושמן זית זך, לא שמן למאור, אלא שמן למאכל, ברוך השם. לא צריך לעשות כלום, בקבוקים, רק עושים טיק, וזה כבר אתה שם אותו. שום עבודה, חס וחלילה, שלא תתלכלך שאתה מכין פתילות, שחס וחלילה לא שמן, נקי, סטרילי, הכל טיפ טופ. גם המעט עבודה שהיה לנו פעם קצת לעשות עם הפתילות, עם השמן, גם זה אין. אתה רק שם פתילצה, פלילות צף, אתה צף, הכל, רק שאלה של זמן. יהיה לך גם עם שלט רחוק, תדליק אותו מלמטה. לא צריך לעשות שום דבר, גם זה ייקחו לנו בעזרת השם. ממילא, מה ניתן לנו? קצת להדר במצוות, קצת למצוא במה להדר, למסור את הנפש. אתה רואה בזכות יוסף ובזכות יצחק אבינו. הזכינו הקדוש ברוך הוא שבזכות ההידורים במצוות נזכה בקורב ממש לגאולה השלמה ולהדלקת המנורה הטהורה ובישמי קדוש שיבונה במהרה בימינו אמן.